כמובן שאת התוכנית אנחנו נפתח עם אילן גילון, אהובנו, יקירנו. חבר הכנסת לשעבר שהלך היום לעולמו בגיל 65. אני רוצה להגיד ערב טוב ליושבת ראש מרץ לשעבר זהב גלון. ערב עצוב, זהבה, יש להגיד. ערב טוב, כן, נכון. כן, אני רוצה להראות לך קטע מתוך הרעיון של אילן אצלנו בחודש דצמבר האחרון, שהיה לו קשה להגיע, אבל הוא עשה את כל המאמצים והגיע אלינו עד לאולפן. הרעיון האחרון של אילן גילון, תראי. אני לא יודע אם הצלחתי הרבה בפוליטיקה, אבל דבר אחד הצלחתי. בכל הדברים שעשיתי, נשארתי בן אדם אחרי זה. הלכתי לישון על היצועי, כשהלכתי לישון בכיף, בנוחות. אני לא חייב לאף אחד שום דבר. הייתי ישר והגון כל הזמן. זה משהו שאני חושבת שכולם יכולים להעיד על אילן. זה שהוא הצליח להעיד על עצמו, וזה שגם כולם יכולים להעיד עליו. אבל היה משהו באילן שהוא היה אחר, בוא נודע להם את זה, אבל נכון? תראי, לוסי, העובדה שהיום באמת אנשים מכל קצות הקשת הפוליטית, החל מראש האופוזיציה, ראש הממשלה, נשיא המדינה, משעס, מהליכוד, כולם סבדו לו באהבה אמיתית, בתחושה ש... זה קשה לי לדבר לך בלשון עבר, אני מודה. כן, זה כל כך, זה גם אצלי, זה מוזר, זה מוזר. זה ממש מוזר לדבר על אילן בלשון עבר. זה לא מסתדר, אבל כולם היו בתחושה הזאת. אילן היה איש של אנשים, וכשהוא אמר לך, הלכתי, עליתי על יצועי, והרגשתי שאני בן אדם, זה מה שהוא היה, זה מה שאפיין את הפוליטיקה שלו, פוליטיקה של אנושיות, של בני אדם, של חמלה, וצריך להגיד, אילן היו לו עמדות מאוד מאוד מוצקות, בנושא שלום, בנושא סיום הכיבוש, הוא היה לוחם צדק חברתי, הוא היה סוציאליסט, והוא עמד על כל העמדות האלה שלו, ועם זאת הוא עשה גם ריבות לכולם, גם לכל אלה שהוא לא הסכים עם אף אחד מהעמדות שלהם. אז אני רוצה להגיד לך משהו בפרספקטיבה אישית. אלה דברים שאמרתי לך עכשיו שכולם, אני חושבת, ידעו, הכירו פן כזה או אחר באישיות שלו. אני הכרתי את אילן בדיוק לפני 30 שנה. באתי מרץ, היינו צעירים יותר, אנחנו בני אותו גיל ממש. אילן בא ממפעם, ובאמת 30 שנה של פעילות משותפת מחוץ לכנסת, בכנסת, במאבקים, בכל, על כל גבעה הוא התייצב, מאבקים, גם מאבקים אישיים, מאבקים פוליטיים, עליות ומורדות וכאבים, ותמיד בסוף בסוף זה היה בחיוך, זה היה בחברות, זה היה בהבנה, זה לא מובן מאליו בפוליטיקה. נבחרנו ביחד לכנסת ב-99, ו... אני רוצה להגיד על אילן, זה כשאני אומרת נבחרנו, אני התמודדתי, אני נבחרתי, אבל כשאילן התמודד ונבחר, הוא התמודד מעמדה של אדם שהוא נחה, שהוא חולה פוליו, שהוא לא נותן למחלה הזאת לעמוד כחסם מהתמודדות, כדי אחר כך להביא את המקרה הפרטי שלו לטובת מאבק ציבורי של אנשים בישראל, של אנשים עם מוגבלויות, של אנשים שהשלטון התעמר בהם. זאת אומרת, הדבר הזה, אני ראיתי את זה, אני הייתי שם, אני ראיתי אותו לוקח את עצמו ומחליט שזה המאבק שלו, ושהוא יבחר כדי להיות שם, כדי לקדם את הדברים האלה שהם היו בנפשו, וזה כל כך סמלי שהוא הלך לעולמו בראשון במאי, מנהיג פועלים, איש עממי, איש של אנשים. קשה. תדעת, אני, האמת שהרעיון הזה קשה לי, היום הזה בכלל מאוד מאוד קשה לי, כי אהבתי באמת את אילן אהבה שהיא אחרת מבין כל חברי הכנסת שהגיעו וראיינתי. היה לי קשר מאוד מיוחד עם אילן, אבל את יודעת, אם יש משהו שאילן כן הצליח לעשות, זה באמת גם במותו וגם בחייו לחבר את כולם מכל קצוות הקשת הפוליטית, ואחד הרגעים אולי שהכי זכורים זה ברגע שהוא הצליח להשוות, להעביר את החוק שבעצם מביא את קצבת הנכים למשכורת המינימום, למשכורת ממוצעת, משכורת מינימום, סליחה. ואת יודעת, השאלה היא, אני חושבת שאחת השאלות הראשונות ששאלתי אותו כשהוא היה אצלנו, זה איך זה יכול להיות שזה נתקע מאז? תראה,
זאת אומרת, תדעת, כולם יודעים לדבר על אדם כשהוא הולך לעולמו, אבל המורשת שלו, של אילן, זה, תדעת מה, אני אגיד את זה בהכי גלוי, זה קיבינימט, לפחות תעשו את מה שהבטחתם. כולכם. אני חושבת שאת מעלה נקודה כל כך, כל כך חשובה, שמשקפת גם את התסכול שלו. זאת אומרת, מצד אחד, הוא שיחק אותה בגדול, הוא הצליח לעלות למודעות ציבורית את הצורך במתן מענה אנושי לנכים, איך זה לא היה קודם. והוא הצליח להעביר את זה, וממשלה כמו ממשלה, את יודעת, הכלבים נופחים, והשיירה עופרת, לא מעניין אותה, והיא מצפצפת, וזה היה אחד התסכולים הגדולים שלו, שהוא כבר הגיע לשם, הוא כבר עשה את זה, ולא סופרים אותו עד הסוף. זה היה לו קשה, אבל אני חושבת שיש מאבקים שלוקח להם זמן. המאבק שלו החל, הוא שם את הנושא על סדר היום, הוא העלה את זה למודעות ציבורית. בסוף זה יקרה, בסוף זה יקרה. חברה לא יכולה להתנהל ככה, כשאנשים הכי מוחלשים בה סובלים מהתאמרות השלטון. זאת התאמרות של השלטון, לא לממש את החוק הזה. קודם כל, זה נגד החוק. בואי נתחיל מזה, זה נגד החוק. וזו התאמרות של השלטון, ואני חושבת שזאת צריכה להיות המורשת שלו, והצוואה שלו, לכל ממשלה שלא תהיה, אם הולכים עכשיו לבחירות, ואם לא הולכים לבחירות, לממש את ההחלטה הזו שהתקבלה בכנסת, שכל הכנסת התאחדה מאחוריה, לדאוג לאנשים שזקוקים, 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 זה לדעתי המורשת הכי חשובה שלו. תדעת, בשנה וחצי הוא פשוט עבר שני אירועים קשים, והוא פשוט פרש מהחיים הפוליטיים. אי אפשר להגיד שהפרישה שלו זה לא משהו שהרגישו בחסרון, הרגישו בחיסרון של אילן בכנסת הזאת. וגם אני זוכרת ששאלתי אותו שאם זה קצת לא מבאס אותו, שהוא לא חלק מהדבר הזה עכשיו מממשלת השינוי, שבעצם אולי הוא היה יכול לדחוף את הדברים קצת יותר. ואת מכירה אולי אפילו יותר, מה זה אולי, בטוח את מכירה אותו הרבה יותר ממני. גם אצלך הייתה התחושה הזאת של קצת פספוס? הרגשת ממנו שהוא לא שם חלק? כן, ממש, אבל ממש. זה בייס אותו, את יודעת, זה כאילו כמו משה, אתה מגיע לארץ ועוד רגע וזה אתה לא נכנס ואתה לא רואה. זה בייס אותו, כן, אני חושבת שאתה יכולה להיות לו השפעה מאוד משמעותית, דווקא בנסיבות האלה שמרץ בקואליציה, מאוד משמעותית לקדם את הדברים שוהמים בהם. וגם אני רוצה להוסיף עוד משהו, את יודעת, אני מסתכלת על הממשלה הזו, ואת יודעת, אני בעדה לוסי, לא שאין לי ביקורת עליה, אבל אני בגדול בעדה מכל הסיבות שזה לא הרגע להכביר מילים עליהן. ויש אנשים טובים, ויש אנשים טובים בכלל בכנסת, חלקם יותר, חלקם פחות, אבל אילן באמת מייצג איזה פוליטיקה אחרת, פוליטיקה של מחויבות אידיאולוגית. אנחנו רואים אנשים, באו, היום הם במפלגה הזאת, מחר במפלגה אחרת, היום הם נודדים. אילן 30 שנה נאבק כדי להגיע לשם, נאבק. אנחנו היינו מפלגה עם כל כך הרבה סבבי בחירות, עם כל כך הרבה אנשים וגורמים שרצו להיבחר. באמת הפוליטיקה שלו הייתה הפוליטיקה האמיתית, לא הפוליטיקה החדשה הזאת שהיום אנחנו רואים, הוא בא, הוא הולך, הוא מבטיחים לו, האם מבטיחים לה. אני חושבת שהיה לו קשה עם פוליטיקה כזאת, ואני חושבת שהוא היה חסר דווקא בפוליטיקה הזאת, כדי בכל זאת להפגין את עמוד השדרה המוסרי שלו, את המצפן המוסרי שלו, את המחויבות שלו. שמי, אני לא תכף להסביר לך את זה, לוסי, איך אני אסביר לך מחויבות של יום ולילה, של לענות לכל אדם, בכל נושא, בכל דבר, הוא היה שם. וזה לא פלא, זה לא מפליא שאת שומעת, ואתם מראים כאן תגובות, ציוצים של אנשים, זה לא מפליא, כי הוא היה איש של אנשים, פשוט איש של אנשים. את יודעת, בסוף השאלה היא אם לא פספסנו את אילן במישהו, במשהו, גם כחבר כנסת, גם בערכה, גם כי אני לא צריכה להגיד לך, את יודעת, היו אנשים שיודעים לפספס, אני לא אנקוד במילים כאלו ואחרות, אבל יודעים לפספס אנשים כמו אילן. ואת יודעת, עכשיו דווקא בגלל שאנחנו נפרדים ממנו, השאלה היא אם לא ראוי שדווקא כן נדגיש
את זה שהוא באמת היה שליח ציבור, אבל על אמת. משהו שקשה להגיד אותו היום על, על, על שליחי הציבור שלנו ועל רוב חברי הכנסת שנמצאים היום בכנסת. לא עושים, אני באמת לא חושבת שיש הגדרה למישהו שיותר מתאימה מאשר להגיד, אילן היה שליח ציבור במלוא מובן המילה. הוא צחק הרבה פעמים, הוא ציטט משפט של יוסי שריד, אני שליח ציבור בלי ציבור, את יודעת, לפעמים לא היה לו ציבור. אבל הוא היה שליח ציבור, הוא היה בכל רמה חבריו, הוא היה מחויב, הייתה לו תפיסת עולם, היו לו עמדות, זה לא דבר, לא קונים את העמדות האלה על הקילו, זה לא עובד ככה. הם באו איתו, הם היו שם איתו מהיום שהוא הצטרף לפוליטיקה, וזה דבר שחסר היום בפוליטיקה. אני אומרת את זה בצורה ברורה. שחסר לי, אני יודעת שזה היה חסר לאילן, ואילן יחסר לכולנו. אין ספק. את מרגישה, אני בשיחה האחרונה שלי עם אילן, הרגשתי שדווקא אילן, הלוחם הגדול, בעקבות שני האירועים שהוא עבר, הרגשתי שאילן מוותר לעצמו, או שכועס על עצמו אפילו, שהוא נמצא במצב הזה, ואני לא יכולה להיפרד מההרגשה שהוא אולי קצת ויתר לעצמו יותר מהר מי בדרך כלל במצב הזה. אני לא יודעת לענות על זה, לוסי. אני רק יכולה לדמיין את תחושת הבאסה, את תחושת חוסר האונים שהראש עובד והגוף בוגד בך. ואתה רוצה לעשות עוד, והגוף בוגד, ופתאום זה בא מכאן, ואירוע מוחי תוך כדי חוג בית, ואתה רוצה להמשיך, ועוד אירוע מוחי. אני בטוחה שזה ביאס אותו, אני לא יכולה לחשוב אחרת, זה לא אנושי אחרת. הוא הרגיש עוד בשיא האנרגיות שלו, בצלול, חד, מחויב לעוד כל כך הרבה מאבקים שהוא אוכל בהם. אני לא יודעת לענות, אבל זה מה שאני חושבת. שהוא חש, אבל אני לא יודעת לענות על זה, אני לא שמעתי את זה ממנו באופן הזה. כן. בטוחה שזה מה שהוא הרגיש, אני בטוחה. זהבה, רק לפני שאנחנו ניפרד, יש לנו שאלה אחת מהבית שנוגעת, כמובן ליחסים שלך עם אילן גילון, שאלה של מעיין דוטן מחיפה, בוא נראה. מעניין אותי לשאול, מה הייתה המחלוקת הפוליטית הכי גדולה שזכורה לך בינך לבין אילן? טוב, המחלוקת הכי משמעותית בינינו, תראה, לקרוא לזה מחלוקת, זה גם גדול על זה, כי זה מחלוקת בין שמאלנים, זאת אומרת, צריך להבין. בואי, זה יכול להיות מחלוקת מאוד גדולה, זה אהבה. נכון, נכון. המחלוקת הכי גדולה הייתה, אני נבחרתי לראשות מרץ ב-2013, מרץ הייתה שלושה מנדטים, אז היו לה שלושה מנדטים. ואני החלטתי שאנחנו חייבים להחזיר את השמאלנים הביתה, ופרסמתי שבטי חוצות שמאלנים הביתה, וקראתי לשמאלנים שחשוב להם סיום הכיבוש, וחשוב להם מאבק לצדק חברתי, אבל זה היה פוקוס ודגשים, ובאיזשהו שלב אילן אמר לי, מה את קוראת לשמאלנים, הם ברחו מאיתנו עוד יותר, ואמרתי לו, לא, אני יור מרץ, אני לוקחת אחריות, ומרץ הכפילה את כוחה לשישה מנדטים. זאת הייתה מחלוקת לא קלה, היא הייתה מחלוקת אמיתית, מה הדגשים, האם צריך ללכת רק על צדק, אמרתי, אי אפשר להפריד, הכל קשור, וגם אילן האמין שהכל קשור, מי שרוצה חירות, לא יכול לשלוט על עם אחר, מי שרוצה צדק, צריך לדאוג לאנשים המוחלשים, אבל אז זו באמת הייתה מחלוקת מאוד מאוד משמעותית, התגברנו עליה, היו לנו בהמשך הדרך, כמו שאמרתי קודם, עליות ומורדות, אבל תמיד בסוף הוא מצלצל אליי, היה אומר לי, מותק, היה לו בכל את זה, טוב נשמה, מה עם הזכויות אדם שלך? מה עם הזכויות אדם שלך? וידעתי שעברנו הלאה. את רוצה ריבה זה אבא? אילן, אמרתי לך אלף פעם שאני לא אוכלת ריבו. קחי ריבה, עשיתי ריבה. ככה זה היה תמיד. בואי נסיים את הרעיון כאן, כי אני חושבת שבסוף אנחנו צריכים לסיים אותו בחיוך על אילן ולא בדמעות. נכון. כן. אז מכאן אני שולחת לך גם תנחומים, כי גם את איבדת חבר מאוד יקר. תודה רבה לך על השיחה הזאת, וכמובן, יהי זכרו ברוך, אנחנו עוד נמשיך לזכור אותו כאן. תודה רבה. תודה.